有开，有开，有开啊！בזמן האחרון אני מרגיש קצת איבר סוג ב', בכולם אתה משקיע חוץ ממני. לעיניים קנית משקפי שמש ב-499 שקל. עם הכבד אתה דופק צ'ייסרים בלי חשבון סינגל מלט. לקיבה אתה קונה סושי ב-250 שקל לפני טיפ, למשהו שגם ככה אחרי שעתיים יוצא מהחור שלה. שגם לא, אתה קונה נייר תלת שכבתי מפנק עם כלבלבים. וואו, אני לא חשבתי שאתה מרגיש ככה. זה הבעיה שלך, יוחאי, שאתה לא חושב. מתי פעם אחרונה השקעת בי? מתי קנית לי משהו שיאתגר אותי? חלס, נשבר הזין. שגם לא אגב שמעתי מה קנית, רק שאני לא אפתח את זה פה ליד כולם. סליחה, הוא לא קנה את זה לי, הוא קנה את זה לידיים. יש לו יובש באור. עצר את המוח! בוא נה. הגיע הזמן שתשקיעו קצת במוח שלכם. מינוי דיגיטלי לארץ, רק 4.90 שקלים בחודש הראשון. בוא, אתה יכול לשבת לי על המוח, אתה יכול לשבת לי.